במקומות רחוקים בזמן. במקומות רחוקים בזמן עמדה גאה על דוכן בשער העיר, בשוק או בכיכר, על במה או על ראש הר, ונשאה את גופה הערום, המושלם, והגתה את איבריה בקול רם, אחד לאחד, כפי שהם, במלואם, ואמרה את דברה, אות והברה, ועשתה משפט בדיבור, כאותו הדיבור הראשון שברא את העולם, שברא את האדם. אמרה יהי והיה, אמרה כי טוב ונעתרה, אמרה כי לא טוב ושינתה, וכדברה היו דבריה נשמעים ונעשים. מי ישורנה עתה, מי יאזין לקולה? מנודה מבמות, משווקים, מכיכרות, מחזרת על פתחים להשמיע אות. אומרת יהי ודבר לא אירע, אומרת כי טוב ורואה כי רע, רע ובוטש וסותם וחובש עד מחנק, ומתוך מצוקה תפרוץ צעקה, תפרוץ כאש, מבטן אדמה תבקע, מסדקי קירות, מחרכי ירי, מבקעי חומות תפרוץ ותצא לרחובות. רותחת בפתקים, בדפים, בתלושים, מתעופפים באוויר, מתערבלים, מבעבעת, סוחפת, מסעירה חושים. והנה ישובו, יבואו ימים, ושירה תעמוד גאה בשער העיר, בשוק או בכיכר, על במה או על ראש הר, ותישא את גופה הערום המושלם, ותהגה את איבריה בקול רם, אחד לאחד, כפי שהם במלואם, ותאמר את דברה, אות והברה, ותעשה משפט בדיבור, כאותו הדיבור הראשון שברא את העולם, שברא את האדם. תאמר יהי ויהיה, תאמר כי טוב ותאתר, תאמר כי לא טוב ותשנה.